יש לי מישהי בהרצליה. אומר לי, תקשיב הרב, אני לא יודעת, אני אגמור אותו, נשבע אותך, אני רק אתה מרגיע אותי. אמרתי לה, טוב, פלונית. שבי, שבי רגע, שבי. עוד לא התחיל השיעור, את כבר בש... אחרי השיעור, באתי אליה, אמרתי לה, תקשיבי, פלונית. מה, על מה רבתם עכשיו? הוא לא מבין, הוא עושה טעויות, וזה טעויות בית סוהר. תקשיבי, גוזי, שאמר לי, מה הטעות? אני אמרתי לו אלף פעם, אל תביא לי הלם, תביא לי פרלמנט. אמרתי לה, לא, את חייבת גט. מה, להפגרת, הוא הביא לה פעם, מה זה? בגלל, הוא הולך, הוא יודע, כי זה עולה יותר זול באיזה משהו, והיה כנראה מבצע בדיוטי פרי, לא רק ששחררתי אותו יומיים עם הכלב הזה, קובי. לא אתה כפרה עליך. מה? הוא חושב אני פריירית, הוא יודע אני בלבוסטית, זה הסוף שלו. אמרתי לה, תקשיבי, כמה זמן את נשואה לו? בצער גדול 20 שנה. תקשיבי, ואם אני אומר את האמת, את חולת נפש, מה אני אגיד לך? את צריכה כדורים של סוסים, את לא רגועה, את חייבת להירגע. את חייבת ניתוח לב סגור, בטוח. די, הרי... מה, זה מה שהוא עובר איתך? אתה כאילו בעל טובתו, אני לא מכיר אותו, מה טובתו? טוב, לא משנה, לא יודע איך יצאתי מזה. אמרתי לה, תקשיבי. תקשיבי לי. את האמת, הוא בחור טוב? האמת, כן. אמרתי לה, תגידי לי את האמת. באמת, אמיתי בפנים, תגידי, בפנים. יש כאלה, בפנים, אמיתית, יעני. תקירות אלה, אני בפנים, אני אמיתית. ו... תקשיבי, הוא בחור טוב? האמת, כן. קמצן? לא, כפרה עליו, הוא לארג'. אבל בקטע של הסיגרות שלי ועוד כמה דברים, אני אוכלת עליו תסביכים. אמרתי לה, אז תורידי מהתסביכים, כי אם תרצי עכשיו נגיד איזה חולצה חדשה וזה אהבת, הוא יקנה לך? לא, כפרה עליו בקטע הזה, כן. יופי, סתמי. טוב, אמרתי לה, עכשיו נגיד, בא לך מסעדה וזה. האמת, אני לא מפונקת, אבל נגיד אם בא לי איזה נגיד קפה ואיזה... מאפה, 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 אז הוא מאפה לי מאפה, וטוב, ואיך הוא? לא, בינינו הרב, עזוב, אני סתם באתי היום בקריס, כי הוא הרגיז אותי, כי הוא רק נחת, וזה, וזה, אה? אמרתי לה, תקשיבי, חרם, הוא בחור טוב, למה את עושה את זה? תחזרי הביתה, תבואי הביתה, תבואי רגועה, גם לא יודע מה, תבואי, ומה אמרה לי? וואלה, אתה צודק, אתה יודע, אתה מה זה מרגיע אותי? אפשר אותך פעמיים ביום ככה לשיחה? אמרתי לה, שיחת חברים, שיחת חברים, אבל נשמה, מכאן ועד עולם דלשי, יאללה ביי. ואיזה, אלק, אפשר אותך פעמיים ביום. טוב שלא לקחה אותי בתור צידנית לדרך, זה וזה. ראית אותה בשיעור הקר ב... בכפר סבא, איפה זה היה? לא, רעננה. הייתי ברעננה אצל הצרפתים, באתי לג'ו-פ-פ-פ, היא באה אליו, אומרת לי, אתה לא יודע איך עזרת לי באותה שיחה, מה? באתי הביתה, אז הוא אומר לי, איפה היית? אמרתי לה, בשיעור. ואיך היה? וואלה, פצצה. ועל מה דיברו? וואלה, דיברו על הפה שלי. אז הוא אומר לה, מה דיברו על הפה שלך? שאני צריכה לסתום אותו. אומר לה, ומה? הנה, אני סותם אתך. אומר לה, ועוד לא אמרתי כלום, תנסה. אומר לה, שומעת, נמאס לי ממך. אומרת לו, שטויית. אני הייתי אצל הרב רונן. אני הולך לפקל עליו, נגמר. אתה לא יכול להדליק אותי יותר. וואלה, תביא לי גם נובלס לא מתעצבנת. עכשיו אמא סיפרה לי את זה. אז היא אומרת לי, מאז שאני אקח איתו, מה אמר לי? יש שיעור של הרב באזור, סי, סי, באמא שלך, קחי 100 שקל דלק, סי גם לתל אביב, לאן שאתה רוצה? סי, איפה את רוצה? איפה את רוצה, סי? כפרה עליך, סי. אם את חוזרת ככה, שתבח שם עולד. יאי, נשים, שתבח, נשים. אמא לב, ואבא לב. בת ים! איזה שעה מתוקה הייתה לי איתכם. יש יותר מתוק משיעור תורה? רבי נחמן אומר, השיחת חברים הכי, הכי, הכי שמחברת לקדוש ברוך הוא במרפא, זה מי שבא וקובע עיתים לתורה, מי שבא לשיעור תורה, זה מרפא לו את הנפש. איזה כיף היה לנו פה היום.
גם שאלנו, גם ענינו, גם דיברנו, גם שוחחנו, וגם צחקנו.